ותודה שהצטרפתם לאולפן ישראל היום. ברוב של 10 מדינות שהצביעו בעד, אישר היום ארגון אונסקו החלטה שנויה במחלוקת נוספת נגד ישראל, וקבע כי ישראל פוגעת במקומות הקדושים בירושלים, ולא הזכיר את הקשר היהודי למקום. נאמר עכשיו שלום לשגריר ישראל באונסקו, כרמל שאמה הכהן. שלום רב. שלום וברכה, אחר צהריים טובים, מפריז. כן, אז אחרי מאמצים דיפלומטיים גדולים, 10 מדינות הצביעו בעד, אבל היו גם לא מעט שנמנעו מהצבעה. אתה מרוצה מהתוצאות? מאוד. כלומר, אנחנו פחות סופרים את התוצאה, אנחנו מתייחסים עליה באופן יחסי לתוצאות קודמות. הקרב פה היה לא אם ההצעה תעבור או לא. מי שבקי בפרטים ובדינמיקה שהייתה בשבועיים האחרונים באונסקו, הקרב היה אם יהיה קונצנזוס סוחף ללא מתנגדים, ללא נמנעים. האם תתקיים הצבעה או תימנע הצבעה בגלל קונצנזוס? כי הרי באונסקו צריכים שתי מדינות לבקש באופן גלוי הצבעה כזו. כן. למרות שהיו לנו מדינות שהביעו הימנעות והביעו חלקם התנגדות מראש להצעה בצינורות הדיפלומטיים שלנו, הם אמרו, אנחנו לא מוכנים להסתבך עם הגוש הערבי המוסלמי, ולא נוכל להרים את היד ולבקש הצבעה באופן גלוי מול פרצופם. כן. ומזה היינו תקועים עד באמת דקות לפני ההצבעה, במאמץ דיפלומטי באמת, וזה לא מילים גדולות, חובק עולם, באמת של כמה יבשות מכל קצות העולם, בתוך הלילה, כי הבדלי השעות חייבו את הפעולה הזו באמצע הלילה כאן בפריז, ובגיבוי מלא של ראש הממשלה וארצות הברית, הצלחנו לייצר את הגוש הזה, להפתיע, וזה מה שחשוב, להפתיע ברגע האחרון, לייצר תרגיל הצחה, להפתיע את הגוש הערבי ואת הפלסטינים, שכבר לא הייתה להם ברירה, הרי כל הזמן הם איימו, אם תפרו את הקונצנזוס, אמרו את זה למדינות האירופאיות ואחרות, אנחנו נמשוך את הטקסט המרוכח, שיש בו שיפורים משמעותיים לעומת הטקסט הקודם, וגם לזה אפשר להתייחס. כן. ואנחנו נרגיש את הטקסט הקשה והפוגעני נגד ישראל, ושגם פוגע בארגון. אבל הם כבר היו נעולים, הם ממש היו כלואים בתוך הכלוב, הם במשך שעה, באופן מביך מאוד, באופן מאוד לא דיפלומטי, כמעט בריוני, ניסו לעצור את ההצבעה, לשבש את ההצבעה, תרגילים תקנוניים, להפעיל לחץ על המזכירות. בסוף היועץ המשפטי של הוועדה אימת את חוות הדעת המשפטית, או את העמדה המשפטית שלנו לתקנון, וההצבעה יצאה לדרך, ועשר מדינות שתמכו בסוף הפלסטינים, זה לבנון, זה קווית, זה טוניס, שבע מדינות מוסלמיות ערביות, עוד קובה שאין לנו שום קשר דיפלומטי איתה, ואוטומטית מצביעה נגדנו בכל הפורומים הבינלאומיים, כן. וייטנאם שהצביע גם לפני שבועיים בוועד המנהל באופן גלוי, וכנראה עוד מדינה אפריקאית שיש על זה מחלוקת מי מהן. כן, מה באמת ההשלכות הפרקטיות של ההחלטה הזו? אין, ברגע ששברנו להם את הקונצנזוס, זו הייתה מלחמה, עוד החלטה, כמו שאמרתי בנאום, דקלרטיבית, שהמקום שלה בפח הזבל של ההיסטוריה, חסרת משמעות, הרי הריבונות של ישראל במקומות האלה לא נפגעת לרגע, גם לפני ההצבעה וגם אחרי ההצבעה, דגל ישראל מתנוסס מעל חומות העיר העתיקה, וכך זה גם יישאר, והם ימשיכו להשתעשע בדמיונות ובהצעות אבסורדיות שפוגעות בארגון, במוניטין שלו. התגובה של השגרירה האמריקאית אחרי זה הייתה חסרת תקדים בחריפותה. היא בטח גם הושפעה מהרוח המנשבת משני המועמדים לנשיאות, טראמפ וקלינטון, שתקפו. קלינטון אפילו הקדימה את ההצבעה, ולפני ההצבעה היא התערבה ואמרה שמדובר בהצעה שערורייתית שאסור לתת ליד, ושאונסקו הולך מדחי אל דחי, וזה בא לידי ביטוי בפרואקטיביות ובמילים החריפות של השגרירה האמריקאית. בסך הכל אנחנו נצאנו היום מאוד מרוצים, כמו מי שהיה באולם, הכותרת אולי הסופית זה עוד הצעה עברה, אבל עוד הצעה עברה זה לא חדשות, במובנים של אונסקו, ישראל והערבים. כן. איך היא עוברת? מה התגובות לזה שהיא עוברת? מה הדינמיקה שלפני כן? היום זה היה יום הכיפורים של הפלסטינים ומדינות ערב באונסקו. כן, כרמל שאמה הכהן, שגריר ישראל באונסקו, תודה רבה לך על הדברים האלה. בבקשה. ותודה רבה לכם שצפיתם, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל עת באתר, באפליקציה ובעמוד הפייסבוק של ישראל היום.